זאת המחרטה שלי. היא גדולה. גם השולחן ארוך. בכלל, המנוע עצמו, כולו, כל המחרטה, מסתובבת 360 מעלות. לכל כיוון שאני רוצה. הסיבובים שלה זה ימינה ושמאלה. אין לה שום בעיה. ממש, לדעתי, היא טובה. פה, אני עכשיו עושה בדיוק גביע עם צוואר ארוך, והסכינים שאני עושה, תסתכל, זה סכינים של מחרשה, של המתחת. אלה, אני עושה איתם את הפנים. קדחתי חור 20 מילימטר, ואני מגדיל בעדינות עם הסכינים האלו. יש לי גם סכינים כאלה, זה נרוסטה שאני הכנתי. בעבר הייתי מכין ידיות, הנה גם זה סכין מהמתחת, אבל בעבר הייתי מכין ידיות מעץ. היום אני מוצא כיסאות ישנים, מפרק להם את הרגליים, יש לי ידיות לתפארת. למה להשקיע זמן על ידיות? סכינים יש כל הסוגים. כל מיני. פה, הפנים, אני עושה רק עם הסכינים האלה ובעדינות. הנה, אתה רואה? בגלל שאני מצלם, לא שמתי לב, לא התייחסתי יותר מדי בסבלנות, הכל זז. אני צריך לאפס אותו מחדש. פה סיימתי את הפנים שלו. זה עץ שהתחלתי לחרות אותו בלילה, כבר קיבל פה סדק. אני אראה מה אני אעשה איתו. יכול להיות אני אתחיל את הגביע מפה, מסוף הסדק. תראה, זאת סכין של המחרשה שאמרתי לך. היא אוכלת יותר טוב מהסכינים שבוחרים. אז למה שאני אקנה? זה חתיכת נרוסטה, פלח נרוסטה, עשיתי ממנו קשת, השחזה, והוא נותן לי את החלקות סופיות. לפני הנייר לטש, לפני הנייר לטש, אני עובר עם זה, ואז לא נשאר לי הרבה עם הנייר לטש. פה אני אוסף שקים, הנסורת, בשקים, תראה איזה ערימה, זה כבר פה יש שק אחד מלא, אני אמלא אותו. צריך להערך לדברים האלה.
תראה איזה סכין זאת מיוחדת. זה היה צינור נרוסטה. צינור, חתכתי ממנו פרוסות מהצינור. דיברתי, אוכל, תותח. שארית מהסכין של המחרשה עשיתי לה קשת יפה ואני עושה לה את הדברים העדינים. טוב, זאת התוצאה, זו התוצאה, זה הגביע שיצא, זה עד זית, ולידו עשיתי פמות לנר נשמה, הוא לא יוצא לי. אני צריך לחתוך את הנר נשמה, להגדיל קצת את ההיקף. בכל מקרה, זו התוצאה, ובעזרת השם, אני אנסה להעלות שוב את הסרטון.